הלורד הבריטי רמי ריינג'ר, חבר בית הלורדים של הממלכה המאוחדת וחבר המפלגה השמרנית הבריטית, התבטא השבוע באופן מפתיע ואמר, בריטניה בלי היהודים היא לא בריטניה, נדאג לכל צורכי היהודים. השבוע התקיים מעמד היסטורי בו נראתה אחדות הרבנית חסרת תקדים נגד רפורמת הדת במעמד הרבנים הראשיים לישראל, הרב יצחק יוסף והרב דוד לאו. למעלה מאלף רבנים מכלל המגזרים והעדות, חרדים ודתיים, התכנסו בירושלים במטרה לחזק את מעמד הרבנות הראשית. בתחילת השבוע התקיים אירוע מיוחד, מדובר באירוע המסורתי המתקיים מדי שנה על ידי בית חבד סיין אין מרן מצרפת, אלא שהשנה הוא התקיים בבסיס משמר הגבול, שם העניק רבה של חבד, הרב יוסף יצחק אמר, עשרות זוגות תפילין לחיילים ועשרות פמוטות עם נרות שבת לחיילות. בדברים שנשא אמר, גיבורי החיל המגנים על עם ישראל עלו והצליחו. נציגי בית חבד של צרפת התקבלו באהבה מיוחדת והבטיחו להמשיך את האירוע המסורתי גם בשנה הבאה.